חברים יקרים, אנחנו הגענו לחלק היותר מרגש, לפחות מבחינתנו, אורחי הפרויקט של הערב. זה החלק מתנדבים מספרים. אנחנו מאוד סקרנים לשמוע קצת סיפורים מכם, אנשים שעושים את העבודה מאחורי הקלעים. אנחנו מתנצלים מראש שיש לנו מעט זמן והרבה דוברים, כי אנחנו רוצים לתת צ'אנס לכמה שיותר מתנדבים לספר משהו. אז אני אעשה לכם סימן כדי שתדעו שנגמר הזמן, ואתם תסלחו לי על קוצר היריעה. ראשון, אני רוצה להזמין לבמה את דוקטור ערן גרף, בן 76, מתל אביב, כימאי בדימוס, מתנדב בפרויקט כבר 3 שנים, וגם חבר עמותה לפחות בשנה ומשהו האחרונות. לפחות בשנה ומשהו האחרונות אתה חבר עמותה כבר? משהו בסגנון. בבקשה. הרבה שנים עברתי לפני התיבה באולם הזה, ותמיד הייתה לי איזו הרגשה שבאולם הזה יש לי איזו בעיה עם הסטודנטים. עכשיו שישבתי פה כמעט שעתיים, אני מבין את הבעיה, אני לא מבין איך אפשר לשבת פה רבע שעה אפילו. אז אני מקווה שאני לא אוסיף לסבלכם סבל רב מדי. שאני כבר סיפרה עליי, על שאני הייתי מספר, אבל הזמן קצר וכולי, מגיע לה הרבה שיספרו עליה, כי בן יהודה הוא עסק משפחתי, עניין אישי, פרויקט של בן אדם אחד, שהפך להיות עסק משפחתי, שעבר העשרה רבה כשהמשפחה התרחבה, על ידי שני טוב, היתר היו שם מקודם וכולי, ואני חושב שהערך המוסף של שני מורגש מאוד, ובאמת אסף יכול להתברך בזה שהוא מצא לו את העזר כנוגדו כמו שצריך בעניין הזה. עכשיו, כשאני התחלתי בפרויקט בן יהודה, אני מאוד הייתי סקרן לדעת מה קורה מסביבי, מה הסביבה הארגונית, כן, כמי שעשה תואר שני בניהול, כן, הסביבה הארגונית. אם כן, סקרנתי מה זה צריך להיות בדיוק, מה זה הולך לעשות ומאיפה זה בא, ואיך אני הגעתי, שמעתי את אסף ברדיו, לא אני, בדודה שלי שמע את אסף ברדיו, ותוך שבוע מאז שיצאתי לפנסיה כבר הייתי פה בפנים. אז אני כתבתי לעצמי, ואני אשתף אתכם בשתי השאלות האלה. אחד, מה זה פרויקט בן יהודה? ב', מאין זה הגיע? זה ניתן לפוש, זה כתוב. כן. אוקיי, זה כתוב בחרוזים, ואנחנו עם בהתחדשות שטר אחרי סמלי ישות. הכי נחשבת פה היסטוריה של בעלות על טריטוריה. שבר חרס שנחצב ליד הקבר שרחב יותר נחשב מיצירה כתובה בפרוזה או שירה. סופר נחשב יהיה רק מי שיש לו מסר לאומי. ספרות מכל תקופת קדומה, מוטב תרבץ לה במקומה ותתאפש לה כך או כך אי שם במרתפי גנזך. תרבות אצלנו כה נחשבת עד כי בממשלה יושבת שרה בחירה בפול משרה לקצוב תרבות לעם בחירה. ומה כיום ערכי תרבות? תרבות הגוף, תרבות ריהוט, תרבות דיור, תרבות טיבוח, מי עוד צריך תרבות של רוח? אלם ושמו אסף ברטוב חפץ ציטוט משיר לכתוב, חיפש בספריית ביתו, בחנויות בשכונתו, במחסני ההוצאה, גם שם תשובה לא נמצאה, גם לא עזר לו איתמר, ועל כן נוכח הוא כי נגזר, שרך דרכו הסקרנית לספרייה הלאומית. אי שם ממרתפי גנזך שלפו לו גביל בלה ולח, רצה לסוג ב-OCR, אך זה היה מן הנבצר, נהיה ריציב מרוב שנים ואיזה פונטים משונים. אל המחשב נחפז אסף, הקליד השיר, אשר עכשיו מוגן במאי הדיסק לנצח, שם לעולם ישכון לבטח, ולא יוכלו לו לא תולה, לא אש, לא מי המצולה. עוד שיר, סיפור ומאמר, הקליד אסף ולא נשבר, ראה האב אמיר ברטוב, ובעיניו היה זה טוב, ואת הפכו עלי מקלדת, הנצח יצירה נכחדת. הילה, אחות המחמדים, מחרה פוזזת על קלידים. כשבמפגש המשפחה על הפרויקט ערכו שיחה, הוחלט לזכר בן יהודה, הבה נעס לאגודה.
י"ג של שנים חלפו, רבים חברו והצטרפו. מהם סורקים ומקלידים או מגיהים ומנקדים, עבודתם המסורה היא כמובן ללא תמורה. כולם שטופים באהבה ליצירה עברית כתובה. מוקם כאן קובץ ספרתי של האוצר הספרותי, שהוא באורך לא מקרי ארון הספר העברי. כאן מאלפי המקלדות, מאלפי מלשון לאלף, כן? כאן מאלפי המקלדות, עת להלל ולהודות, על פועלכם הלא נלאה, על האתר שכך נראה, על בואכם אל המפגש, תודה, תודת הוועד הנרגש.